שם. אבל קודם כל, איך מייצרים חשמל בבית ואפילו אולי מוכרים לחברת החשמל? נכון, בדיוק. חברת BRY הנדסה בע"מ, זו חברה שבעצם מביאה את הרעיון הזה. היא בעצם מתקינה מערכות סולריות לבתים פרטיים, אפשר אפילו לכל מבנה שרוצים. מה שהם עושים, הם מתקינים את אותם תאים סולריים, אותם תאים שאנחנו מכירים, שיש להם תאים פוטו-וולטאיים, שממירים בעצם את אנרגיית השמש, שזו האנרגיה הירוקה ביותר, לאנרגיה חשמלית. עד כאן אין שום חדש. את התאים האלה אנחנו כבר מכירים בשוק 100 שנה. מה החידוש שלהם? החידוש שלהם זה הממיר הדו-כיווני. הכוונה שהבית עדיין מחובר לחברת חשמל. אם התאים לא מייצרים כמות מספקת של חשמל, אז עדיין אנחנו מחוברים לחברת חשמל, אבל במידה שהתאים מייצרים יותר חשמל ממה שאנחנו בעצם צורכים, okay. וזה בעיקר בימי שמש, ואצלנו לא חסר שמש במדינת ישראל, אנחנו מחזירים חשמל לחברת החשמל. זה מה שלמשל קורה כרגע ביישוב כליל שנמצא ליד אזור נהריה. יישוב אקולוגי, ירוק. זה יישוב אקולוגי. החברה ערוכה, חברת החשמל ערוכה לקלוט את זה, ובאמת מזכה אותנו בתלוש? זהו. אז כרגע חברת חשמל ערוכה לקבל את החשמל. כרגע לא מזכים אותנו בתלוש. אין, זה גם לא עבר חקיקה, זה לא עבר אישורים. הרעיון הוא שיחזירו לנו 2.04 שקלים לקילוואט אחד, שזה אומר שההשקעה תחזור לנו תוך 3-4 שנים, וזה מדהים. מה צריך? צריך גג שטוח, בערך בין 12 ל-16 מטרים רבועים, על מנת לספק למשפחה שלמה את התצרוכת היומית. וגם כרגע ההשקעה הראשונית היא השקעה יחסית יקרה, מכיוון שאנחנו לא מדברים על איזושהי מערכת מסובסדת מטעם המדינה, אנחנו מדברים על 90,000 שקלים, אבל לפי חשובים של כלכלנים, ההשקעה הזאת תחזור תוך 3-4 שנים. צריך להבין שמי שבונה היום בית במדינת ישראל לא בונה בית לשנה, הוא בדרך כלל בונה בית ל-20-30 שנה. המערכת הזאת אמורה להישאר מעל הבית. עכשיו, אם אני עושה את האלמנט הזה, ואני מחזיר לחברת החשמל, האם אחרי זה אני נכנס לוועד של חברת החשמל, ואני מקבל הטבות של חברת החשמל? אז זהו, אז אנחנו מסתכלים על העניין הירוק. קודם כל, אנחנו מזהמים פחות. אנחנו פשוט לא מייצרים חשמל, חברת חשמל היא מייצרת פחות חשמל. אנחנו מפחיתים את העומס מחברת חשמל. ודבר שני, אנחנו נוכל לייצר ולקבל גם כסף. תחשבו, לנצל את אנרגיית השמש. עליו. זה רעיון מאוד מאוד יפה. אני מאוד מקווה שהרבה מאוד אנשים, במיוחד במשרד התשתיות, שזה המשרד שמטפל בעניין, וכרגע זה נמצא באישורים וועדות, יבינו את החשיבות של העניין, ובהחלט יש לזה חשיבות מאוד מאוד גדולה. לא נצטרך להקים עוד תחנות פחמיות ולזהם את האטמוספירה שלנו. ההפך, אנחנו נייצר ונשתמש באנרגיה הירוקה והכי ירוקה בלי לזהם.